Everyone thinks they know how Israel was founded, but there is a hidden side of the story that almost no one knows about. Listen carefully to those Nazis who were members of Zionist militias and carried out genocides and ethnic cleansing of Palestinian people, cities, towns and villages in 1948. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. ודאי, הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. אני הייתי מוכן להרוג, כי כך חונכתי שאנחנו בדרך זו נחסל את האויבים שלנו, או תהיה הימנעות מצידם מחשש מאיתנו. 3-4 חודשים הראשונים הייתי רוצח. מה זה אומר? אני לא לקחתי שבויים. בזמן קרב, אם מישהו ירים ידיים, משהו כזה, לא לקחתי שבויים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. אני לא יכול לספור.